בנג'י. בסדר? תקשיב, זה לא שאני לא נהנית לנקות את הכנימות מהחסות, כי אני ממש כן. פשוט מתחילה לי שלפוחית באצבע, ואני ממש צריכה את האצבע הזאת. בסדר, אל תדאגי, זה עד סוף השורה, ואז מסיימים. מעולה. עם החסות. ואז יש את הכרוב. יואו, אני לא מאמינה, אין איזה דחליל שיכול להבריח את הכנימות האלה? זאת אמילי. היא אומרת שהמצב ביער מחמיר ושחייבים לייצר עוד הדברה. נפגש אחר כך, בסדר? ביי. טוב, זה נראה בצבע הנכון, אבל לא יודע, אולי חסר משהו. תבדקי רגע במתכון. זה לא פה. מה? מישהו תלש את זה. מה זאת אומרת? נו, זה בטח דיוויד. דיוויד? הרי פרץ לפה לקחת את ג'ריקן של ההדברה, ומאז הוא נעלם. מה נעשה? אין לי שום צילום של המתכון. מישהי מכן אולי צילמה אותו? לא טוב. מי זוכרת בערך? גם אני, במאומם. בערך ומאומם זה לא מספיק. היחסים חייבים להיות מדויקים. כמה קשה זה כבר יכול להיות? נעשה ניסיונות. לאימא שלך בטח יש אמבות במזווה, לא? אמבות מונדסות מהניסוי שלה. אני לא חושב שזה יעבוד. אז בוא נלך לאסוף אמבות חדשות מהיער. יותר חשוב שנתחיל לבשל את ההדברה. פעם שעברה זה לקח שעות. אז מי יביא לנו אמבות? באמת. מה? היי, זה אני. תקשיבי, יש פה מצב חירום. תפסיקי כל מה שאת עושה, ותבואי עכשיו... אני סיימתי עם התורנות כנימות להיום. לא, לא, שום כנימות. אני צריך שתרוצי ליער, ותביאי אליי הביתה כמה אמבות בתוך שקית, אוקיי? תודה. רגע, לא, מה... מה, לא, אני... טוב, נראה לי שזה בסדר. טוב, בוא נראה. טוב, זה לא היה בדיוק ככה. הגעתי, אני פה. וואי, מה זה הריח הזה? אלה, הבאת לנו אמבות? היי. מי לא אוהב ללקה את המבות בזמנו החופשי בכזה חום? תודה. כלום, אה? כלום. אמרתי לכם, בלי הכמויות המדויקות זה לא יעבוד. הלו? כן, נוח. מה? אמא שלי ומרקו משתחררים היום? מה? אוקיי, תודה. תודה על העדכון. ביי. שמעת? זה אדיר. נו, זה אומר שעכשיו אמא שלך תוכל לתת לנו את המתכון המדויק. ברור. אני שמחה, ממש. היד, היד. היד, היד. חמודי. טוב, אני רוצה לעשות קניות, לארגן פה קצת לפני שהיא באה. כן, אנחנו נלך ותעדכן אותנו ישר כשהיא מגיעה, אוקיי? אוקיי. בנג'י. אמא. מה? התגעגעתי אליך, הילד שלי. גם אני. מה? איך מצאו אותך? זה פשוט... בוא נגיד ש... היה לנו משהו שדייוויד היה צריך, אז עשינו החלפות. אז אני נשאר בינינו, אף אחד לא מדבר על זה, בסדר? או, בטח. אנחנו רק צריכים שתתקשרי לשרה להגנת הסביבה כדי שתעזור לנו להכין כמות מסחרית של חומרי הדברה.
כן, את צודקת. ממה שראיתי, המצב חמור. שלום, אלינור. אני שמחה לראות שאת שלמה ובריאה. הכל בזכות האן הנוח והילדים. הם יתרו את דיוויד, וככה גם אותי. כן, רק חבל שהוא ברח לנו בשנייה האחרונה. אני בטוחה שעוד נתפוס אותו בהמשך. אז תספרי לי, החומר הדברה שלך הוא באמת יכול להשמיד את כל האמבות? אין לי ספק בכך, כבוד השרה. אם אנחנו נתחיל לייצר אותו בכמויות גדולות ולרסס בכל השמורה, אנחנו נוכל לעצור את הזיהום בלי לפגוע בכלל בצמחייה או בחי. מצוין. אז אני אשלח צוותים מהמשרד שלי לעזור. אנא, איך הצלחתם לחלץ את אלינור? הצוות שלנו מצא את מקום המסתור שדייוויד הכביא אותה. חיכינו שהוא יצא משם, והצוות חילוץ פרץ פנימה. אני שואלת כי שמעתי שארי קרוסו פונה מהכלא מיד אחרי התקף לב. באמת? לא, לא ידעתי. זה די מוזר שזה קורה מיד אחרי שהצעתם לי לשחרר אותו תמורת אלינור. כן, אני בטוחה שזה לגמרי צירוף מקרים. אני אבדוק את זה לעומק. תתחילו לייצר את חומר ההדברה. סיימנו פה. דניאל. תהיה מוכן לפעולה בעוד כמה דקות. הכל מוכן. ג'יבי, קום. יכול להיות שהשרה להגנת הסביבה תתקשר לבית חולים נבערים. לשם אמא ואבא אמרו שהם לוקחים את אריק. תתכונן להראה את השיחה הזו, טוב? אין בעיה. אני במעקב על זה. אני מזיק את אבא ותומי. אתם רואים חברים, אלינור והבן שלה, עם אנה וניקי פישר, כבר התחילו להכין את ההדברה כשבחוץ התחילו סריקות. כאן ארי וליבי, ערוץ המתיחות, מדווחים מהשטח. השרה שלך הצוות שיעזור לנו, נכון? נכון, אבל אני בטוחה שייקח להם זמן להגיע, ואנחנו חייבים להתקדם. כן, תקטיצו הכל קטן קטן, ככה זה יתבשל לנו הרבה יותר מהר. כבר אמרתי לך שהתגעגעתי אליך. כמה וכמה פעמים. מה, אתה לא ממש איתנו. סתם, אני דואג לאלה. איפה היא באמת? לא ראיתי אותה פה. היא נסעה הביתה, כי החתולה שלה נדרסה. אוי, זה נורא. כאילו, כל הזמן הזה שאת לא היית פה, אז היא הייתה איתי, והיא ממש לא זזה ממני, ממש תמכה בי, הצילה אותי עם החווה. טוב, אז אולי תיסע להיות איתה קצת. מה, איך אני אסע עליה? צריך להכין את ההדברה. בסדר, אנה וניקי פה, והצוות של השרה בדרך. ואני בטוחה שגם מרקו ומיה יגיעו בקרוב. לא, לא, אמא, אני לא רוצה להשאיר אותך פה לבד. נו, אמא, לא... אני אתקשר אליה. בסדר? אלה. מצטער שאני לא יכול להיות שם איתך עכשיו. חיוך. חיוך. מבט זועף. מבט חודר. חצי סיבוב עם פנים למצלמה. עכשיו כמו סבתא בלה. כמו סבתא בלה, כן. לא צריכה לזוז יותר מדי. מה כל כך מצחיק? סתם, שוני. תראה, אלה משגעת אותו, היא ממש עושה ממנו צל המפנה. וואי, איך היא... איך היא מחייכת בתמונות? אי אפשר בכלל לראות מה עובר עליה. מה עובר עליה? מה, חתולה שלה שנדרסה. ממש נלחצה מזה. חתולה? לאלה אין חתולה. אלה אלרגית לחתולים. נראה לך על מה את מדברת. מה? נראה לי שלא הייתי צריכה להגיד את זה. הייתי בטוח שהיא שבורה מזה, ש... כבר כמעט עזבתי הכל ונסעתי אליה כדי להיות איתה. בסוף אני מגלה שהיא שקרה לי. אני פשוט חושבת שהיא לא רוצה להראות את הצדדים הפחות נחמדים שלה. אז היא פשוט לא סיפרה את כל האמת. אתה לא מאמין איזה מזל. הווטרינר אמר לי שאלכסנדרה תהיה בסדר. היא עברה ניתוח ויצאה מאשפוז. זה אומר שאני יכולה לחזור לשמורה. אתה לא מתכוון לענות לה? לא. חוזר להכין עד הדברה. אלה, היי, זאת ניקי.
ניקי, היי, את יודעת איפה בנג'י? אני נשארה לו הודעות והוא לא עונה לי. זהו, אז בגלל זה התקשרתי. בטעות סיפרתי לו על החתולה שלך. זאת אומרת, על החתולה שאין לך. מה? למה עשית דבר כזה? איפה אני אמורה לדעת ששיקרת? מה בדיוק אמרת לו? סתם כזה, הסתכלתי על התמונות של שון שהוא שלח לי, שהוא צילם. ואז פתאום בנג'י בא לידי והוא... לא נכון, בנג'י ראה שעשיתי סטורי אופנה. כן, אני מצטערת, אין, אני לא התכוונתי לעשות לך את כל הבלגן הזה. טוב, זה לא משנה עכשיו. אני אורזת את שון ומגיעה לשמורה.